ומשדר יורם ארבל. כדור לעבר הלל, עולה טוב מאוד, בן ברוך מכין את הכדור, יפן שורף, ושם! התקפה נפלאה של הפועל צפרירים חולון, ולאון פנסו כובש שער מצוין. לאחר 5.5 דקות, צפרירים חולון עולה ליתרון. לאון פנסו כובש את השער השני של העונה. התקפה מתוכננת ויפה. תראו את מרקו בן ברוך, איך הוא מכין את הכדור שלו בצורה מצוינת. מוריד אותו, פנסו מגיע בריצה ויורה לפינה. ולשוער אין מענה. 1-0 חולון. זהו ציוני. 10 דקות חלפו. הגדור של יגאל מנחם. רונן גבאי, האיש שבונה את ההתקפות, יחד עם גואטה עכשיו. בצד שמאל אלעד קורם חופשי לגמרי. בא אליו בני דמתי, וקורם נף טוב עם הכדור. עכשיו נעצר ושוב יש פרצה באגף שלו, שתי טעויות רצופות של המגן קורם. שקוקה עם הכדור. מריץ את רונן הלל עם דראפיץ', בורח מדראפיץ', זה יכול להיות שער, והעדיפה הטובה של בן אדם. ועוד אחת, והכדור לטרף. הזדמנות יוצאת מן הכלל של הפועל צפרירים חולון, ויעקב בן אדם, שוערה של נתניה, מציל לבדו. דורי ציוני עכשיו. אהרון עוד במשחק טוב. בן ברוך עכשיו. הולך את רונן הלל פנימה במצב טוב. הלל! איזו פריצה מצוינת של רונן הלל. הלל נכנס טוב מאוד לצד שמאל. כדור קשה, אבל הוא מצליח להסתובב. ואלין עוף אותו בעמוד, כמעט שער. דואל גבאי, מחליק אותו טוב מאוד למנחם. ומנחם יורה, עדיפה מצוינת של ביטרן, איזה כדור. ואיתה יוצאת מן הכלל שהיא גם מנחם. מנחם הצליח לכבד את הכדור שלו אל המקום הנכון, וביטרן התעופף טוב מאוד. מחלוף, בן ברוך. מה זה, בן ברוך וגואטה. בהתקדשות השופט נותן למשחק לרוץ בינתיים. הכדור של רונן גבאי. ביטרן עודף. הכדור של רוני לוי, ההתקפה עדיין מתנהלת כאשר מרקו בן ברוך מתאושש שם מאחור, ועכשיו זה נגמר. אולי זו הזדמנות לראות שוב את ההתקדשות של בן ברוך וגואטה. קשה לדעת מי התחיל, אבל תראו איך זה מסתיים. לא כל כך יפה. הכדור של רונן גבאי. עוד חצי דקה לסיום המחצית הראשונה. עכשיו ציוני. כדור יפה פנימה, רוני לוי. זה לא יכול להיות. חוץ מרוני לוי, מספר 11, נמצאים עוד 2-3 שחקני נתניה על הדשא, מורטים את שערותיהם ואת העלים. איזו הזדמנות. כל הגנת חולון הייתה בטוחה שיש פה נבדל. רוני לוי בפנים. אין דגל, ולוי יכול לקרוע את הרשת, והוא קורע את היציע. רוח די עזה מנשבת עכשיו במרומי הצמרות של חולון, ונקווה שהיושבים ביציע ההוא לא מסתכנים. רונן גבאי, רץ עם זיתוני. המסירה נקרא על ידי פרחן, שולח קדימה את שקרוקה, ושקרוקה יכול לבעוט, ועדיפה מצוינת של בלעדיהם לכדור אדיר של שקרוקה. בואו נראה שוב את הפריצה המצוינת של שקרוקה. הוא מפלס לעצמו דרך שמאלה ושולח כדור ברגל שמאל, בלדב נזרק אל הכדור, אני לא יודע איך, אבל מצליח להדוף אותו. כדור של דייביס עכשיו. נאיבי מאוד דייביס, הכדור על רונן הלל עכשיו, אחד מול ההגנה של מכבי נתניה. עכשיו מול ציוני. אין עבירה, עדיין הלל. המסירה לפרחן, זה צריך להיות שער, ובן אדם עוצר את פרחן. לא יאומן ממש. התקפה משונה מאוד של צפרירים חולון, וגם החטאה משונה. אז עזריה מכין את הכדור הזה לציוני. נימה לדייביס, סיבוב טוב של דייביס. ודייביס היה יכול או ליפול או ליבות, הוא לא עשה אף אחד מהשניים.
עכשיו חלון להתקפה. הכדור של שקרוקה, בן ברוך רץ פנימה. ושקרוקה מנסה לעבור לבד, עכשיו עבירה עליו. הוא כבר מוציא את הכדור לרונן הלל. כדור טוב, השאר! או, איזה שאר! דקה 40 של המחצית השנייה, רונן הלל מעלה את ספרירים חולון ל-2-0. איזו חגיגה! קהל קטן כאן באצטדיון בחולון, אבל קהל שמח מאוד. כך יש לבצע בעיטה חופשית מהירה. הכדור מוסט ימינה אל רונן הלל, הטיה טובה מאוד שלו, ובעיטה אדירה ברגל שמאל שמחתיה... הצד של מרקו בן ברוך, הוא את הכעס שלו הוציא בעבירה על יצחק גואטה לדעתי, אבל גואטה ממצא איתו את הדין ונוכל לראות את זה שוב. למה לא שרק יצחק בן יצחק? יש כאן ללא ספק עבירה של השחקן בצהוב, אבל... השופט אולי נותן יתרון לנתניה עם הכדור, אבל מה באשר לביתה של גואטה בבן ברוך? בזמן האירוע התבוננתי בשופט בן יצחק, הוא ראה הכל והעדיף להמשיך במשחק. החלטה כזו לדעתי תורמת לאלימות של השחקנים שלנו. העונש על פגיעה כזו הוא הרחקה. וזה המצב בחלקה העליון של הטבלה בתום... הפועל באר שבע והפועל פתח תקווה שצברו שלשות, העפילו למקומות השלישי והרביעי. הפועל פתח תקווה ניצחה...